היי לכולם, כאן סוני בעוד סרטון, איך אתם? מקווה שבסדר. אז היום בסרטון אני הולכת להראות לכם איך לשנות את עיצוב העכבר שלכם, כמו שעשיתי פה, שבעצם פה בעיצוב זה עט ורוד ויפה. אז רק לפני שנתחיל, אני אשמח אם תירשמו לערוץ ותיתנו לייק כדי שנדע שאתם רוצים עוד סרטונים מגניבים כאלה, ובואו נתחיל. אז בעצם שמתי לכם בתיאור של הסרטון קישורים לשני אתרים סופר מגניבים, אז אני אראה לכם אותם עכשיו. זה האתר ראשון, הוא סופר מגניב ויש פה כל מיני אפשרויות של כל מיני סגנונות, מספורט, כל מיני גלישה אפילו, ואפילו עד אלזה, אנה ואולף. כן, אלזה, אנה ואולף. אפילו יש פה את אבטר, ויש פה פשוט כל כך הרבה. יש פה פמילי גאי, פשוט כל כך הרבה. והאתר השני שהוא גם סופר מגניב, זה אתר הזה. אתה בעצם עושה פה חיפוש לדוגמה, אני סתם רושמת, נגיד, אני ארשום ורוד, באנגלית כמובן, וזה יעשה לי כל מיני ורוד. ואני נגיד אכנס לזה, ויהיה לי פה כל מיני אפשרויות סופר מגניבות. או פה נגיד יהיה לי את האותיות שלי. בואו נחפש את האות שלי. קלטו איזה יפה. אבל אני לדוגמה רוצה את זה. אז אני לוחצת על זה ועושה דאונלוד. כאן זה יופיע לי פה למעלה. ובאתר השני גם אותו דבר. אני לוחצת על זה לדוגמה ועושה דאונלוד. וכאן אני אפילו יכולה לראות איך זה יראה. שזה סופר מגניב. אז אחרי שהורדתי, אני בעצם נכנסת להורדה כאן, ועושה את זה על הצורת תיקייה. וכאן אני יכולה לראות את זה, ואני עושה קופי. או אני יכולה לעשות גם קונטרול C, מי שרוצה. ואז אני נכנסת להגדרות. אני נכנסת למסך בית, ויש פה מאוס. אתם יכולים לרשום גם בחיפוש. אני ארשום מאוס. והנה מאוס. עכשיו כשאני נכנסת לזה, יש פה בעצם רביעה של דברים. אני נכנסת לשלישי, ככה. וזה נכנס לי לזה. עכשיו זה נראה מאוד מסובך וזה, אבל אתה פשוט לוחץ על הפוינטרס הזה, על זה. ופה בשורה הריקה הזאת, אתה עושה או פסט אפשר, במקש ימני ואז פסט, אבל אי אפשר, אז אתה עושה פשוט קונטרול V, והנה הקישור לעיצוב העכבר שרציתי. אחר כך אתה עושה open, אפלי, ובום. יש לך את העיצוב העכבר המושלם. אני אישית ממש אוהבת את זה, ובכלל אני מאוד אוהבת את האתר השני, אבל גם האתר הראשון סופר מגניב, כי יש באמת מלא אפשרויות. אז ככה תהנו ותסתכלו. וזהו, מקווה שנהנתם במדריך. אם תרצו עוד כל מיני מדריכים לדברים סופר מגניבים, תנו לייק ותירשמו לערוץ. ביי יוש!